לפתור כאן. לא כולם יעשו. מה זה? כן. אז טוב, די שהוא... לכל אחד יש את אולי לא אליי את זה לילדים שלך, אבל לילדים יש את כל הפחדים לשומעים עוד מישהו שהוא יראה אותם עם פיג'אמה, להתקלח. לא, עכשיו בכלל, הרי הם עושים להלחמה. זה חלק מהסיור? כן, זה מראה, אמרת, תקשור, תגידי, כן, אני בבנית. אני אמור תאמר לי להיכנס עם חולצה, כאילו יודעת אם אני גם אבל זה בקושה או שירות אבל זה, ואני יודעת שיש לי איזה הרבה מנות גם בנים עושים את זה להיכנס שלא, בגלל לא יתאים לי שום דבר, לא תאמרו את זה ואי פשוט למרות ש... למרות שהיא מספרת בראות אבל